שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב בתוכנית האקטואליה שלנו, ואנחנו עם עורך הדין הנודע בשעריו יורם שפטל, הידוע בכינויו שפטל. שלום לך יורם. שלום וברכה. תגיד לי, לחברי כנסת יש חסינות, נכון? נכון. על מנת לחקור אותם במשטרה, אני צודק שצריך הסכמה של יו"ר הכנסת או החלטה של ועדת הכנסת? אני צודק? שום משטרה לא יכולה להזמין חבר כנסת לחקירה. אני צודק או אני טועה? לא מדויק. החסינות היא בפני העמדה לדין, לא בפני חקירה. החסינות היא בפני העמדה לדין. כלומר, זאת החסינות שלך. כאשר אתמול ב-4-3... תראה, הנשיא אפילו, שבאופן ברור על פי חוק יסוד הנשיא, יש לו חסינות מחקירה, וכשבזמנו התחילו לחקור את עזר ויצמן, כשהוא היה נשיא מכהן, אמר השופט חיים כהן, באיזה זכות אתם מזמינים אותו לחקירה וחוקרים אותו? אי אפשר לנקוט נגד הנשיא בשום הליך משפטי, חקירה זה הליך משפטי. אז אם חוקרים את הנשיא המכהן, ראה קצב, מקרה הרבה יותר קשה, כן? אז בוודאי ובוודאי שניתן לחקור חבר כנסת, בפועל נדמה לי שזה נוהג, זה לא כתוב בשום חוק, בפועל נדמה לי שיש נוהג שאומר שצריך את הסכמת היועץ המשפטי. אז אני אגיד לך משהו, אתמול חקרו במשך 4-5 שעות, 6 שעות. 6 שעות, אז אתה יודע למי אני מתכוון, את חבר הכנסת צביקה פוגל, תת-אלוף בצבא, ואני אמרתי לעצמי שאני לא מבין, אם אנחנו מדברים על סבירות, ויש לי בעיות קשות עם הסבירות, לא המשכנו נברר בעתיד, אני שואל את עצמי, מה, משטרת ישראל יכולה לקרוא לכל חבר כנסת, תבוא אליי לחקירה, אני רוצה לחקור אותך? הרי זה כלי פוליטי אדיר שהמשטרה, תן לי רגע, זה כלי פוליטי, זה כלי פוליטי אדיר שמסור בידיה של משטרה, שיכולה מחר להתענות לחבר כנסת זה ואחר, על פי מפתח פוליטי, בכל שוטר יגיד, כן, אני חתמתי על זה, למה? כי אני רוצה לחקור אותו. זה נראה לי בלתי אפשרי לגמרי, לחקור, בלי הסכמה של או ועדת, או ועדת כנסת, או יושב ראש הכנסת. תגובתך. אני מסכים איתך לגמרי. איפה שאתה טועה, זה שאתה אומר, למשטרה יש כוח עיר, ללחוץ פוליטית באופן מעשי באמצעות חקירות לא אלמוני, ופה אתה טועה. זה לא למשטרה, זה ליועמ"שית שזה הרבה יותר גרוע. זה ליועמ"שית, כי המשטרה עם כל רצונה לחקור את פלוני או אלמוני, זקוקה להיתר מהיועצת המשפטית. ולכן הכוח הזה שאתה מדבר עליו, בפועל הוא לא בידי המשטרה, אלא הוא בידי היועמ"שית, שזה הרבה יותר גרוע, כי זה כל הזמן אותה בניגוד עניינים קיצוני, כי היא גם יועמ"שית וגם גם עומדת בראש התביעה, והמשטרה בעניינים פוליטיים הם ת"פ גמור של היועמ"שית. כלומר, האדם עם העוצמה הכי גדולה במדינת ישראל, זה היועץ או היועצת המשפטי לממשלה. הוא בעל יותר מכל שופט של בית המשפט העליון כבודד. כגוף בית המשפט העליון הוא הכי חזק במדינה. כאדם בודד עם העוצמה הכי גדולה במדינת ישראל היום, היועץ או היועצת המשפטית, היא יצירתו המעוותת, האיומה והנוראה של האייתוללה החילוני ברק אהרוני. טוב, אני לא יכול להיכנס לסוגיה של האייתוללה הזה, ואתה יודע בדיוק מדוע ולמה, אז אני לא מעיר כלום. אני רוצה, לקראת סיום שיחתנו, אני רוצה להציע לך משהו שפטל. אתה הרי עד היום, המקום היחידי שבו אתה באמת נאבק וככה מצליח אולי לשנות חוק או תקנות, זה בבית המשפט העליון. בוא צא למאבק, אני קצונתי כשאני עומד מולך, לשינוי החוק בנקודה הזו לא יוכל חבר כנסת לחקר על ידי משטרת ישראל
בלי קשר בכלל ליועץ המשפטי לממשלה, שעוד רגע יופרד תפקידו וזה יהיה תובע לחוד ויועץ משפטי לחוד, אלא באמצעות או ועדת הכנסת או החלטה של יו"ר הכנסת. אני חושב שעדיף ועדת הכנסת. צא למלחמה בעניין, שפטל. אני מסכים לחלוטין, אני חושב שבהחלט זה חוק כזה, סידור חוקי כזה, נותן ביטוי לכך שהריבון הוא הכנסת. הריבון הוא הכנסת, ואף אחד לא יכול בשום צורה שהיא לשבש את עבודתה של הכנסת, גם לא באמצעות חקירות נגד ח"כ אלמוני או פלוני, אלא באמצעות אישור של גוף של הכנסת. גוף של הכנסת, אני הייתי אומר אפילו שניים, גם של היו"ר וגם של ועדת הכנסת. ובלבד שזה לא יהיה תלוי באדם אחד, יו"ר הכנסת, או היועץ המשפטי. זה אותו דבר בשביל אדם אחד להחליט. נכון, לכן אני אומר, היו"ר וועדת הכנסת. שפטל קורא לנו משהו לא טוב. אנחנו ביום הקלטות אחד מסכימים על שני דברים. שפטל, זה נהיה בעייתי מבחינת. אתה אומר את זה כמעט כל תוכנית בזמן האחרון. חברי וידידי יורם שפטל, עד שבוע הבא. תודה רבה לך. ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות.